Have you ever heard of the USS Liberty? USS Liberty. It's the name of a ship. I've never heard about it before. Okay, so in 1967, it was a ship, an American ship, that was bombed by Israel in 1967 during the war. Have you ever heard of this? I've never heard about it before, no. Okay, so, it's hard to ask your opinion if you've never heard of it, but some people say that Israel bombed the ship on purpose. Well, I've never heard about it, so I can have a true opinion on something I've never heard before. Okay. Can you imagine Israel bombing something American on purpose? Well, no. We are friends. We have a good relationship with them, so I can imagine kind of a situation. Okay. שמעת פעם על ה-USS Liberty? התקפה על, כן? זה מסיבת התה של בוסטון, לא? שזה לא זה. The USS Liberty, זה לא איזה ספינה? זה היה ספינה, כן, ומה קרה? תקפו אותה כנראה. אני זוכרת משהו, אבל בגדול, לא בדיוק מה היה שם. אוקיי, זה היה 67 בזמן המלחמה, זה היה ספינת אמריקאית שהיה קרוב למצרים, וישראלים תקפו אותו. אתם יודעים משהו על זה? האמת שנראה לי שמעתי על זה פעם במאומר, אבל ממש לא יודע על זה. אוקיי, מה הדעות שלכם? כאילו, אתם לא יודעים כלום, אבל בסדר, מה... דעות לגבי מה? יש אנשים שטוענים שישראל עשה את זה בכוונה. בטוח. בטוח? אין לדעת. אתה אומר בטוח? בטוח. הפוליטיקה, אבל בשנת 67 זה לא מה שזה היה היום, אז יכול להיות שזה לא היה בכוונה. אנחנו לא מספיק מעורבים, אנחנו לא היינו... מה, סורי, מה? אנחנו לא מספיק מעורבים באינטרסים שהיו בזמנו וכל הדברים האלה כדי לדעת. ב-67 אני לא חושב שהיחסים לאמריקאים היו כמו שהם היום. הייתה קרבה קצת לברית המועצות, היה עדיין אמביוולנטיות לגבי באיזה צד הגוש הישראלי, אז יכול להיות שזה היה... תשובה טובה. אין לי מושג, לא יודע, אני לא... הנה. USS Liberty. What? USS Liberty. זה הספינה האמריקאית, שב-67 ישראל תקף אותה. ב-1967? לא, 1967, כן. מדינת ישראל תקפה? ספינה יהודית? ספינה אמריקאית. למה היא תתפוס... בשנת 2007 על לא, אני רוצה להבין מה הוא מנסה להסביר לי. אני לא מנסה להסביר, השאלה זה ככה, אם אתה יודע מזה, אתה יודע מזה, כנראה שלא, כי לא שמעת על ה-USS Liberty. בוא. אני פעם ראשונה שומע את זה. מה? באמת. כן, אני יודע, גם אני לא. פעם ראשונה. גם אני לא. 67 היה מלחמה עם בין מי למי? ישראל ומצרים וסוריה וזה, היה ספינה אמריקאית שזה היה קרוב למצרים, וישראל תקפה אותה. ב-1967, לא, אני רוצה להבין מה הוא רוצה להגיד. בסדר גמור, צודק. ב-1967 היה מלחמה. כן. שישראל תקפה את הבריטים. לא, אונייה אמריקאית. אוקיי. מה השאלה? אין שאלה, אם אתה יודע מזה. אני לא יודע מזה, אין לי מושג. אוקיי. אתה חושב שעשו את זה בכוונה? אין לי מושג. כל מה שאתה חושב בראש, אתה צריך להגיד פה, זהו. אני אפילו לא יודע מה אתה רוצה להגיד פה, כדי שאני עכשיו מה רוצה בראש. תגיד מה אתה חושב, זה לא משנה. אני חושב שאתה מטומטם. שאתה חתיכת דביל. שמעת פעם על ה-USS Liberty, שזה ספינה אמריקאית. אוקיי. שמעת על זה? מצלצל לי מוכר, אבל אני לא... אוקיי, ב-67, בזמן המלחמה, ששת הימים, ישראל תקפה את האונייה הזו. באמת? כן. למה? כאילו, זה האונייה נוסעים? מה זה האונייה? לא, האונייה של הצבא האמריקאי. אוקיי. ישראל טוענת, אומרת שזה היה בטעות, ויש אנשים, גם אמריקה אמרה שזה בטעות, אבל יש אנשים באמריקה שאמרו שזה לא היה בטעות, עשו את זה בכוונה. אז מה דעתך? מה? על מה? אם עשו את זה בטעות, כאילו אתה לא יודע, אבל... אני לא יודע, יש גם ב-67, אני באמת לא יודע מה היה המצב שם, אם זה היה
לגיטימי, לא, בטעות, לא בטעות, אני לא יודע להגיד. אבל אתה יכול לדמיין היום, נגיד, שישראל היה תוקפת משהו אמריקאית? לא, היום זה אי אפשר, כאילו, זה ירוס את כל היחסים מן הסתם. האם אתה יודע על מה קרה ל-USS Liberty? התקפה על אונייה, קוראים לזה Liberty. זה אמריקאי. אוקיי, זה ב-67, ישראל תקף אותה, זה אונייה אמריקאית, זה היה בזמן המלחמה של 67. אתה יודע משהו על זה? לא שמעת? לא השקעתי בשיעור היסטוריה בתיכון, אני מודה. אוקיי. שמעת פעם על ה-USS Liberty? כן. אוקיי, מה הדעה שלך על מה שקרה? בלי שאני אסביר. אין לי דעה מוצקה. אוקיי, את חושבת שישראל תקפה את האמריקאים בכוונה? למה לא? זה מה שהם רוצים לדעת. אין לנו שום אינטרס לתקוף אותם, אנחנו בני ברית. אין לנו שום... We're your friends. רגע, יש לי אחת. אז זה השאלות שלהם, לא שלי. שמעת פעם על ה-USS Liberty? זה אונייה, ספינה. אוקיי, כן. מה אתה זוכר מזה? היה בקרב ב-67 שאנחנו פגענו בה, הייתה אוניית ביון. כן. ואנחנו פגענו בה, ואחר כך אמרנו בשוגג. לא הודנו בזה. לא. לא הודתה. הם ידעו מי עשה את זה. אני חושב שהודנו. הודנו, בשוגג, אמרו בשוגג. בשוגג, לא בכוונה. לא בכוונה. בשוגג זה לא בכוונה. אוקיי. זה היה טעות בזיהוי. זה השאלה, מישהו ששואל, אתה בטוח שזה טעות? כי יש אנשים שטוענים שזה לא טעות. אני בטוח שזה טעות. אני אגיד לך גם למה. היה בלגן אז, והיא עמדה שם, והיו גם לא נקי. עמדו גם אוניות רוסיות כנראה, וכל מיני אנשים שדחפו את האף שלהם. וזה הפריע כנראה, וכשהלכו לבדוק את זה, אז היה זיהוי בטעות. בטעות זה מה שהבנתי. אוקיי. את זוכרת העניין של ה-USS Liberty שהיה בזמן המלחמה של 67? USS Liberty, זה היה אונייה אמריקאית? האונייה הזאת, כן, שהישראלים כאילו ירו בה, כן? כן, נכון. אז מה דעתך על זה? תראה, זו הייתה טעות. אני לא מצדיקה את זה, אבל זה קורה בזמן מלחמה, כן? זאת הייתה אוניית ריגול עד כמה שאני זוכרת, כן. אוקיי, אז את חושבת שזה היה בכוונה או זה היה... לא, אני חושבת שזה טעות. היה טעות. בטעויות, כן. שאלה, שמעת פעם על האונייה USS Liberty? כן. ומה שקרה ב-67. אז מה דעתך על מה שקרה? קורה, במלחמה קוראים דברים. אוקיי. אתה חושב שזה היה בכוונה? אולי. אז אתה חושב שישראל תקף את האמריקאים בכוונה? אני לא יודע, אבל זה יכול להיות. כן? למה יכול להיות? אולי עניינים של מודיעין. זה היסטורי יותר. ישאל. אוקיי, אתה זוכר העניין של ה-USS Liberty? אתה יודע מה זה? אני לא זוכר מה זה. אוקיי, זה אונייה, נכון, בשנות ה-67, בזמן המלחמה, שישראל תקף, זה היה אונייה... נכון, שתקפו אותה בטעות. אז מה דעתך על זה? זה מה שהם רוצים לדעת. אני מניח שזה היה באמת בטעות. לא עולה על דעתי שמדינת ישראל התקיפה בכוונה אונייה אמריקאית. למה? למה שהם לא יעשו? מישהו שלא מבין. אז קודם כל, נגיד, גם אם זאת הייתה אונייה טורקית, אפילו לא היו מתקיפים אותה. נכון? אפילו רק מבחינה זאת שזאת כזאת מעצמה, לא היו תוקפים אותה. וגם מבחינה זאת שזו מדינה נאורה, ליברלית, ואז היא עוד לא הייתה כל כך שוחרת ישראל. אבל בסדר, לא סביר. לא סביר. I'm not to embarrass anyone. Okay, so we're saying about USS Liberty, and you were going to give me your views on it. Well, the way I understand it is that this was a very simple mistake by an Israeli pilot.
unintentionally attacking the Liberty, thinking it was an Egyptian ship. And there are a variety of conspiracy theories that have emerged over the years of some deliberate Israeli intention. And I have no knowledge of any foundation for that. Okay. There is a very good book on the subject written by Michael Oren on the history of the Six-Day War, and he goes into great detail of the Israeli communications minute by minute around the Liberty affair, and you can see very clearly there that this is an innocent, very unfortunate mistake. You also said you happen to know the pilot who was involved? That's, immaterial. I mean, okay. It doesn't really... I never knew it was him until I read it in the book. Oh, okay. And then discovered that it's the guy who I know. And I'm assuming he obviously denies, any... I never spoke to him about it. Oh, okay. But knowing what you know of Israeli culture, I mean, that's where I'm coming from. Knowing what I know of the person, it is highly unlikely that this was anything other than a simple mistake. Yeah. Because I can't imagine any reason why Israel would do something like that on purpose, considering the amazing relationships that even at the time, it's better now, but even at the time, America had with Israel. Yeah, I mean, there's no really conceivable reason why Israel would have done that. And therefore, I don't give much weight to the various conspiracy theories that abound as a result of the very unfortunate, tragic event. But I think a very innocent mistake by a young Israeli pilot at the time.